לא שגרתי. הלבן המרהיב שכיסה את שכונת בית הכרם בירושלים כמעט הצליח להסתיר את מימדי ההרס. עצים עתיקים שבימי הטורקים עוד עמדו זקופים קרסו בשנת 2013 תחת השלג הכבד, מפילים איתם קילומטרים על גבי קילומטרים של קווי מתח, מותירים עשרות אלפי בתי אב ללא חשמל. אחרי כמה זמן, 24 שעות שלא היינו עם חשמל, הם החליטו לבנות איגלו. אמרו, באיגלו יהיה יותר חם בבית. בזמן שרבים בחרו לבלות את היום בבית, בין אם עשוי מאבן ומשלג, הצוות של איציק מחברת החשמל ניסה להחזיר את התושבים לסיביליזציה. לאט. אנחנו מגיעים למקום העבודה. מוודאים שנותק החשמל במקום העבודה, שאין אף אחד בסביבה שיכול קודם כל להיות בסביבה שלנו ולהיפגע. יש קצר? יש מתח. עמוד אחד קדימה. עמוד אחד, עמוד העץ. אתה רואה את העמוד העץ? כן. צריכים להרים את הכבל, את החוט שנפל על הרצפה, צריכים להרים אותו לגובה. אתה יכול לעלות. יופי, עוד. פי אלה אחד ולך לחבר. עוד. למעלה, אנחנו מחברים אותו. אנחנו מביאים את המחלקה הבאה, שתבוא תחבר ותתעסק בחיבור של הכבלים לבתים. לצד השני, ניגר מתחת לכרם. שעה של עבודה ורחוב הבנאי בבית הכרם מחובר לחשמל. חלק מהתושבים חיו בעלתה ובצינה כבר מיום חמישי, וחלקם ניצלו את הקומקום ששב לפעול כדי לפנק את העובדים. ואנשים באים ככה ומופיעים טוב? כן, כל הזמן. פה יותר אבל. פה באזור יותר. מה, איפה? באזור שממש לא אדומה. 3 ימים בלי חשמל. אתכם מאוד. מאז יום חמישי הצוות תיקן כמה עשרות קווי חשמל. החבר'ה האלה מודעים לביקורת על החברה שבה הם עובדים, אבל חיצי הביקורת לא מגיעים עד לקווי המתח העליונים, והם עסוקים בניסיון לחשמל את הרחוב וקצת בלהתגעגע הביתה. מה נשמע חמודה? מה המצב? מה אתם עושים? בסדר חמודה שלי, הכל בסדר? לא חמודה, אני באמצע העבודה, יש אנשים בלי חשמל. את ארוחת הצהריים